זה היה דוד המלך, כזה קטן. גוליית כזה ענק. מי זה הכלב שיחרף מערכות ישראל? אבנר בנר היה שר הצבא של שאול. מספרים על אבנר בנר שהיה אומר, אם היה מרוב החוזק שהיה לו, אם היה ידיות לכדור הארץ, אבנר בנר אומר, הוא היה מנענע את כדור הארץ בידיות. כשדקרו אותו למוות, יואב בן צוריה, את אבנר בנר, הוא הכניס לו את החרב בריאות, בין הריאות ללב. הוא הצליח לתפוס אותו לפני שהוא מת, מהגרון. כשהוא היה בין חיים למוות, מפרפר, הוא יכול להרוג אותו. היה לו כוח בידיים לאבנר בנר, שאי אפשר לדמיין. אני זוכר בתור ילד שהייתי סיפורים שהיו מספרים לי על אבנר בנר, על העוצמות והכוח שלו, זה היה לא יומן כי סופר. הסנהדרין אמרו לו, אל תהרוג את יואב בן צוריה, כי אתה שר הצבא, ואחריך לא יהיה לנו שר צבא, תשאיר אותו. הוא היה עושה ככה ומוחץ לו את המפרקת. בתור אדם שעומד למות בכל שנייה. הוא רצח אותו, הוא דקר אותו. הוא דקר אותו בחרב. עשה לו שם תרגיל, דקר אותו בחרב. הוא שמע שהסנהדרין אומרים שלא יהיה להם שר צבא, הוא עזב אותו. אבנר בנר, שר הצבא של שאול המלך, רואה את גוליית ולא מעיז להילחם נגדו. בא קטנצ'יק, רואה צאן. דוד המתוק. כולם צחקו עליו, מי אתה בכלל? רואה צאן. ואז הוא אמר להם, אני הרגתי אריה ודוב. גם את הארי וגם את הדוב הרג אבתכם. גם את הארי וגם את הדוב. זה יהודי. יהודי זה רוח לחימה, אחי, לא שרירים. לא שרירים. זה רוח. המלמד ידיי לקרב ואצבעותיי למלחמה. זה יכול להיות הלוחם המיומן ביותר בעולם, אבל הוא אומר לך, המלמד ידיי לקרב ואצבעותיי למלחמה. השם יתברך לימד את הידיים שלי לקרב ואצבעותיי למלחמה. אני לא יודע כלום, אחי. השם יתברך נותן לי את הכוח, ומי שילך בכל עוד ותעצומות בכוחו של השם יתברך, מובטח לו שינצח. אלה ברכב, ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. המה קראו ונפלו, חיזבאללה קרא ונפל. יימח שמם ויאבד זכרם מן העולם של כל שונאי ישראל. של כל הארורים האלה שרוצים לשפוך דם יהודי. הם רוצים במפלתנו, אין תקווה איתם. רוצים במפלתנו, ואלוקים אומר, אני איתם. אני איתכם. אתה יודע מתי השם יהיה איתנו? כשאנחנו נרים עיניים לקדוש ברוך הוא. כשנחזור בשבת הזאת, אחים יקרים שלי, כל מי ששומע אותי, אני מתחנן אליכם, אף פעם לא התחננתי אליכם בצורה כזאת. תשמרו את השבת. תשמרו את השבת, אחים יקרים, נשמות טהורות שלי, תשמרו את השבת למען חיילי צבא הגנה לישראל. אתם צריכים להבין. עכשיו הם מורידים שם בעזה, צריך סייעתא דשמיא. הם יכולים להוריד בניינים ריקים, הם יכולים להוריד בניינים עם מחבלים. צריך סייעתא דשמיא שיתפסו את המחבלים במקומות הנכונים. מה יגרום לכך? שהצבא ייכנס בעזרת השם יתברך, אם ייכנס, שהכל יהיה נקי כבר, שהם רק יבואו ויאספו את כל הנשק ואת כל הרעל שהם השאירו שם, את כל הטילים שהם השאירו שם. הרי זה מה שאנחנו מתפללים, שלא תיפול טיפה דם יהודי שם. ברפיח ובעזה, חאן יונס, בכל המקומות האלה. שלא תשפך טיפה דם חייל, די, לא רוצה לשמוע אמהות שמקבלים בשורות רעות. כל רגע מזמינים אותי ללוויה, כל רגע מזמינים אותי לנחם אבלים. אני אומר לכם את האמת, אני בדיכאון, אני באמת, באמת לא יכול להכיל את זה כבר. יש רבנים שיש להם נפש יותר חזקה משלי, הוא יכול ללכת לנחם אבלים והכל בסדר, אני לא מסוגל. לא מסוגל, אני עושה סרטון, אני בוכה. תנחם אלמנות, תנחם אלמנות, תנחם נהדרים, תנחם זה, תנחם זה, תנחם זה. השם ירחם ויציל. אמא שהילדה שלה נהדרת מהמסיבה, כנראה שאו שהיא שבויה או שהיא הלכה. לא רוצה איזה ריבונו של עולם, אני אומר לכם, אחים יקרים שלי, טוב תכלס, למה השם הביא לכם את זה? למה הביא לנו את זה? כדי שנחזור בתשובה. כדי שנחזור בתשובה, אחים יקרים ואהובים שלי. בלשון הרע.